כאן אור מהשטח. אני רוצה להדגיש בפני כל אלו שטוענים שהבניין לא מת ליפול, אז למה מקבלים מכתב מבנה מסוכן, התרעת מבנה מסוכן? הרבה פעמים זה בגלל פשוט נשירת חלקי בטון וטיח מגובה. אני רוצה להוריד את כל החתיכה. אתם רואים? חתיכה כזאת שנופלת מגובה 8 קומות, 9 קומות. זה פשוט יכול לפצח גולגולת. אז גם החתיכה הזאת, אני לא רוצה לגעת יותר מדי שלא ייפול לי פה גוש. צריך לעשות את זה בצורה זהירה ומסודרת. כל אלו קורים בגלל קורוזיה וברזלי הזיון. כאן בכלל לא היה עובי כיסוי, אז הברזל התחמצן הרבה יותר, אבל הקורוזיה הזאת היא גורמת לברזל להתנפח, ואז זה סודק את הבטון ואת הטיח שעוטפים אותו, והחלקים האלה נושרים לגובה. אז על זה מקבלים מכתב מבנה מסוכן.